קוראים לי דניאל בנדי, אני עובדת בחברה עוד מעט 7 שנים, אני בת 29, אני מפתחת בקאנד, אני נמצאת בקבוצה של טייקאווי פיי, שמפתחת את הפתרונות B2B לאירופה. בגדול ההגדרת תפקיד זה מה שאני אוהבת, זה לפתח, זה להכניס דברים חדשים. אני חושבת שכל הזמן מחפשים לחדש ולשנות ולעדכן. כיף לך לבוא לעבודה. אני התחלתי כשהיינו 16 מפתחים בבניין קטן ונהיינו מפלצת. מה שרשיר אותי פה בחברה זה האנשים, ההתחדשות. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן אנחנו מחדשים, אנחנו מעדכנים, אנחנו משנים. היחס בחברה הוא חם. זה open door policy, אני יכולה להיכנס מהמנכ״ל עד הסמנכ״ל, עד המנכ״לית, כל מי שאני מרגישה שאני צריכה לדבר איתו, וזה הכיף.